היום נלמד לבנות משהו עם לגו. והיום נלמד לבנות, טוב, אני חושב, בית. נלמד לבנות בית היום. בסדר? טוב. אז בוא נתחיל. קודם עושים את הרצפה, נכון? אז קודם לוקחים חלק בצורה כזאת זה 6 כפול 6 כפול 11, בסדר? בצבע בייג' בצורה כזאת, כמו מלבן. טוב, עכשיו נתחיל. קודם לוקחים כמה חלקים שרוצים, אפשר ככה, אפשר ככה, איך שיש לכם. אפשר גם 2, אפשר 1. ולעשות מקום ל4, תשאירו 4 לדלת, בסדר? בסדר? ורגע, טוב, נעשה בינתיים רק שורה אחת. בסדר, אז תעשו רק שורה אחת של חלקים, בסדר? ואמרתי לכם להשאיר 4 באמצע, בסדר? בשורה של בשורה של 12 להשאיר 4, טוב? להשאיר 4 בלי חלקים, טוב? אז בינתיים תבנו, אני מחכה לכם. סיימתם? בסדר. אז בואו נמשיך. אני כבר עשיתי שורה אחת. אמרתי לכם להשאיר קצת 4, בסדר? באמצע. ואז נעשה שורה שנייה, ואפשר גם לשים חורים קצת. למשל, התכוונתי ככה, ואז ככה. חורים של 2, טוב? למשל ככה. יש פה חור, נכון? אז תעשו ככה, עוד שורה, גם שורה שנייה להשאיר 4, טוב? טוב, אני מחכה לכם. נו, אתם סיימתם? אני סיימתי. אז בואו נמשיך. אחר כך, טוב, אני אראה לכם איך אני עשיתי. עם חורים של 2, ראיתם? ראיתם? טוב, אז נמשיך. אחר כך אנחנו צריכים לעשות עם כן. כן. עוד שורה ולהשאיר את 2 שעשינו. טוב? בסדר? אז 3 שורות. אבל ואחר כך ב-F4 נשים דלת. ואני אגיד לכם איזה דלת. דלת כזאת. אם אין לכם את הדלת הזאת, אני לא יודע, אבל אתם יכולים אולי לבקש מההורים. אם הם לא ירשו, אז לא נורא, בסדר? טוב, אבל בואו נמשיך. טוב. אז רגע, איפה זה? טוב.
טוב, יאללה, בוא נמשיך. אז שמים את הדלת איפה שהארבע. הנה. כאן, בסדר? ועושים עוד שורה. ואת השתיים שעשינו, אנחנו עדיין משאירים שעושים עוד, כשעשינו את העוד שורה. אז אני מחכה לך. טוב, אני סיימתי, אתם גם. אפשר לראות, באמת, סיימתם? מגניב. עשיתם חלקים מאוד מגניבים, ילדים. טוב, בואו נמשיך. בחלונות. טוב, החלונות. הם צריכים תיקחו כמות של חלונות כאלה. תיקחו כמות של חלונות כאלה. אתם יודעים כמה הכמות? כמה שעשיתם את החורים האלה. בסדר? אני עשיתי 4, אני אקח 4, טוב. אז נשים אותם, יאללה. אני שם אותם בקטעים, אתם גם תשימו. בסדר? עוד 3. כן, אני אחכה לכם, כן. נו, אני סיימתם, אתם סיימתם? אני סיימתי. לא? אני אחכה עוד קצת. זהו? לא. זהו? כן? אז עכשיו כן, במה המשכנו? עוד שורה על כל... לעשות עוד שורה אחרונה על כל זה. על כל מה שבנינו. בסדר? טוב, אני מחכה. אוקיי, אז אני סיימתי. תראו איך זה יצא לי. נכון מגניב? טוב. אז בוא נמשיך. טוב, כן. וכך. כמובן, נדרשות כאלה. 2. רואים? ונשים אותם על איפה שצריך. בסדר? אז אני מחכה לכם. התכוונתי, למשל, אני מחכה לכם איפה יש חום לא, בסדר? חום לא. רק חום לא. אבל חום אדום כן. חום אדום כמו, התכוונתי כמו זה. הצבע הזה. חום אדום. בסדר? וכן, כל הצבעים שיש לך, בסדר? בסדר? אז כן. כן, אני עוד מעט אראה לכם. טוב, כן, אני מחכה לכם. תעשו בינתיים את מה שאמרתי. טוב? טוב. אני סיימתי שורה ראשונה. עכשיו עושים שורה שנייה של אלה. מה שעשינו מקודם. שורה שנייה. טוב? טוב? אני מחכה לי. סיימת? אני כבר סיימת? אני כבר סיימת. טוב, אז כן, מוכן. בית מוכן. אבל אנחנו צריכים להוסיף רעש. אבל אנחנו לא צריכים להוסיף ממש אנשים. בית אמיתי. אז בינתיים להיום
סיימנו. אז כן, אתם יכולים לראות עוד סרטונים שלי. יש לי עוד 2 פרקים שאני יכול להראות לכם, שזה כמעט שכחתי, אבל כן, יצירה, להכין יצירה עם תום ולהכין דברים מיוחדים עם תום. טוב, אז נתראה אחר כך. ביי.